הורים יקרים, אימהות יקרות שנמצאות כרגע לבד בבית כשהבעלים מגויסים. מה עושים במצב של מלחמה מתמשכת? כשהילדים שלנו חשופים באגביות לכאורה למה שאנחנו שומעים ברדיו, לשיחות הטלפון שלנו שהם מצוטטים להם ושומעים אותם כאן ושם, לאתרים שאנחנו גולשים בהם והם מכניסים עין פנימה, את המתח הם מרגישים באוויר. החיים לא פועלים באופן שגרתי, הם לא בבתי ספר או בחלקיות, מה עושים איתם? הבעיה היא שהאינפורמציה החלקית המקוטעת, הלא מותאמת, מצטברת לתמונת עולם מעוותת ולעיתים מפחידה מאוד של המציאות, ולעיתים באופן שהוא יותר ממה שהוא באמת, בגלל שיכולת הבקרה שלהם, יכולת הבנת המציאות הרחבה שלהם, הסקת המסקנות שלהם היא מטבע הדברים מוגבלת יותר. הפתרון, אתם צריכים להיות ערוץ התקשורת של הילדים שלכם. אתם צריכים לקחת אותם פעם ביום ולתווך להם את מה שקורה בצורה שהיא מתאימה לנפשות הרכות שלהם, מתאימה ליכולת הקיבול שלהם, בצורה מרגיעה, אופטימית, אבל לספר להם את מה שקורה. הם צריכים להבין את מה שקורה. תהיו מאוד שכליים, הגיוניים ורגישים. תסבירו להם בצורה הגיונית. צריך לקחת את המציאות הבלתי הגיונית שאנחנו בתוכה, וכולנו חשים בבלתי הגיוניות של המציאות הזאת, במופרעות שלה, ולנסות להכניס אותה לאיזשהו היגיון. ההיגיון מאפשר סידור, ארגון, שליטה, ואיזושהי הפחתה של העוצמה הרגשית. לסיכום, תהיו אתם ערוץ התקשורת של הילדים שלכם, ממש ברמה יומית, תושיבו אותם מידכם, שיחות בארוחת ערב, שיחות לפני השכבה, ותספרו להם בצורה נינוחה, רגועה, הגיונית עד כמה שניתן, את חדשות היום. תהפכו את זה למשהו שהם יודעים להשתלט עליו ולהתמודד איתו. בהצלחה.